היי ציפור חמודה שלי, כמתוקונה, תגידי שלום לאימא, כמתוקה, משנה לך אוכל כל יום, ואת עדיין מפחדת ממני, כן. מה אם את מפחדת ממני? עכשיו מספיק אני יושבת בפנים, ואני לא מפחדת ממך. תשאירי אוכל לחברות שלך, חמודה, כן? מתוקונת, מתוקונת, יום טוב, תמשיכי לצפצף לי כל בוקר. נעשה ללמוד לצפצף קצת כאן. טוב, ביי.